שלום. מה נשמע חברים? הכל בסדר. רוצים לראות את הביתה שלי? רוצים ביתה. קדימה. טוב, רואים את הכדור שלו? עכשיו הוא בית לקיר. את הפיצית ככה? רגע, לא, אבל אתם טוב. מי שרוצה לדעת את התרגיל שעשיתי, אז נלחץ לייק, ואם אתם רוצים לדעת... ואתם רוצים קודם נגיד לכם את השמות? אני דרך אחרון, דורון. אני דורון, המצלם שלו. אני גם עזר לו, אני יופיע עוד הרבה. אני יופיע פעם אחת, זהו. טוב, אנחנו עומדים לעשות סרטון ברול סטארס, שאנחנו מראים לכם המטרה שלנו להשיג את פייל. לא, אנחנו נראה לכם גם את מלודי בטלפון. נכון, אנחנו נראה לכם את מלודי. אז קדימה, יאללה, ביי.